יום בהיר אחד טיילנו בכפר הירוק. פתאום ראינו שלט שכתוב בו ווטר דנס. מה זאת אומרת? ריקודים במים? היינו סקרנים ונכנסנו פנימה דרך מקום פסטורלי, לא עולם קסום במיוחד. ווטר דנס זה למעשה מתחם לטיפולי הידרותרפיה. הגעתי אליו דרך בן הזוג שלי, שהוא הידרותרפיסט. הכרנו ודרכו הכרתי את עולם המים. הכרתי את עולם התינוקות במים, הכרתי את עולם הטיפולים במים, והחלטתי שאני רוצה להצטרף אליו. שחיית פעוטות אצלנו נערכת במים חמים ונעימים, שההורים נכנסים למים, חם להם ונעים להם. כשהם יוצאים מהמים, גם ביום גשם סוער שמגיעים הנה, גם בחוץ חם ונעים, הילד יכול לנוע בחופשיות. הוא מרגיש שמים זה סביבה נעימה. כל המים על הפנים, שתמיד הורים מתלוננים שבאמבטיה, אני שם לו מים על העיניים והוא בוכה וצורח וזה נורא. בחוג הזה הילד לומד שמים על העיניים זה כיף, ולצלול זה כיף, זה בסדר. וזה הרגלי המים שהם מאוד חשובים בגיל הזה. אני מגיעה מנתניה במיוחד למקום, לכאן. הייתי במקומות אחרים, בדקתי, ראיתי את וינגייט, ראיתי עוד כמה מקומות, אבל פה זה ספא לתינוקות. כמה זמן את כבר באה להנה? שנה. שנה? מגיל 3 חודשים. שזו הייתה בת 3 חודשים, היא התחילה. הילד למעשה קל לו יותר במים. כמו שלמבוגר קל יותר לשאת את משקל גופו, כך לילד קל יותר לשאת את משקל גופו. אין לנו את משקל הכבידה. ואז התנועה, הזחילה באה יותר מהר. אפשר לעבוד על כל העניין של חגורת הכתפיים. נורא קשה לעבוד עם תינוק על חגורת כתפיים. אבל אם אני אשים במים מזרון, ואני אתן לו לטפס על המזרון מהמים, יהיה לו הרבה יותר קל לעשות את זה, וככה הוא יוכל לשפר ולחזק את חגורת הכתפיים שלו. אז יש לנו תרגילים שאנחנו יודעים שהם עוזרים, כי כמו שפיזיותרפיה עוזרת מחוץ למים, הידרותרפיה עוזרת בתוך המים. אלונה שלי ילדה רביעית, אז אני כן נחשפתי לבריכות אחרות. עם הילדים הקודמים שלי הייתי בהרצליה פיתוח, באיזושהי גם בריכה חמודה כזאת, אבל אני ראיתי במקרה את המקום הזה. אנחנו מסתובבים פה הרבה ככה עם הילדים, והחלטתי פשוט להיכנס, וזה היה בחיתוליו המקום הזה, ושאלתי, תגידו מה, יש פה באמת ספא, כמו שעוברת ספא לילדים? והיא אמרה, כן, בואו תנסו שיעור ניסיון, ופשוט התאהבנו במקום. קודם כל המקום הוא אינטימי, ויש פה אנשים מקסימים. נורא כיף להגיע לכאן, אני נורא נהנית, ומוטורית זה נורא חשוב לאלונה. חוג שחיית פעוטות מתחיל בין 3 ל4 חודשים. ברגע שהילד יכול להחזיק את ראשו, יציב, אפשר להיכנס איתו למים. עכשיו זה לא בגלל הילד, הוא יכול להיכנס גם ב10 ימים למים. העניין הוא האבא או האמא. הורים מחזיקים גוף חלקלק במים. אם הראש של הילד לא יהיה יציב, הלחץ והפחד של ההורה שהילד יבלע מים, יכניס אותו להיסטריה, את ההורה, לא את הילד. בשנייה של ההורה לא כיף, לילד לא כיף. מ3-4 חודשים עד 4 שנים אנחנו עושים 3.5-4, אנחנו עושים חוג הורים וילדים במים. מ3.5-4, הילד כבר יכול לצאת לדרך חדשה בלי ההורה שלו וללמוד לשחות. פשוט הבסיס שהוא קיבל בחוג הזה, של הרגלי מים טובים, של לדעת לשחות, ללמוד שחייה בחורף זה הדבר הכי מופלא שיש, כי כשאתה מגיע בקיץ, אתה כבר יודע לשחות, אתה כבר חזק. כל הילדים שעכשיו רק מתחילים לשחות, אתה כבר מוביל. אני חושבת שזה מפתח אותה, נותן לה אפשרות לגעת במים שהיא לא נחשפת אליהם כל הזמן. נותן לה ביטחון בתנועה שלה. זה מאוד טוב לה מבחינה מוטורית, והיא נהנית, זה הכי חשוב.